ברוך הוא בא ואומר להם. הם, לא, לא. זה הפרשנות של מרים. הלכה ודיברה, היא רק שמעה, היא ראתה, לא. היא רק ראתה מעשים, עובדות, אבל היא התחילה לפרש את העובדות לפי המחשבה שלה, לפי הראש שלה. אמרה, שמעה ותדבר אודות אישה של משה רבנו. איך זה שהוא פרש מאשתו? גם בנו דיבר השם. ואנחנו לא פרשנו, אני לא פרשתי מבעלי. גם אהרון לא פרש מאשתו. מה קרה למשה רבנו, מה שהוא עושה? זה עובדה. זה מציאות. אבל מה? היא התחילה לפרש. את המציאות הזאת, היא לא מכירה את הסוד בדיוק מה קורה. בא הקדוש ברוך הוא, כן, ואמר לה, איך לא יראיתם לדבר בעבדי משה? איך אתם מסבירים אותו לפי הראש שלכם? את משווה את עצמך לאחיך משה? את משווה את אחיך משה לאהרון? פה על פה אדבר בו, במראה ולא בחידות? מה חשבתם? זאת אומרת, גם בנו? מה זה גם בנו? את יודעת בדיוק בדיוק מה הולך ביני לבינו? הפרשנות שלך שאת פירשת היא הבעיה. אסור לפרש. אי אפשר לפרש, בן אדם רואה איזה מעשה, תפרש אותו כמו שאתה חושב. כי אם אתה מפרש אותו כמו שאתה חושב, אתה תגיע לתוצאות שליליות. ושילמה מחיר של הפרשנות הזאת. ישבה שבוע שלם, כל העם יודעים את זה. כל עם ישראל יודעים. אין פרשנות, אסור לפרש. אם אדם מפרש, נכנס שבוע בפנים. זה מה שיוצא לנו, נכון? עכשיו כשהם יצרו, ותעברו, חטאנו, עווינו, פשענו, די, כפר לעוונותינו ככה, נכון? אותם רשעים ראו שאסור לפרש. הם לא לקחו מוסר. ראו מה שקרה, ראו מה שקרה, ולא לקחו מוסר, לא לקחו מוסר. התחילו לפרש. איך הם עשו? הם באו. דברים עמוקים. הם התחילו לפרש. התחילו להגיד, ארץ אוכלת יושביה היא? אנחנו מה פתאום, חזק הוא ממנו. כן, כמו שאתה אומר. התחילו לפרש. זה לא תפקיד של מרגל. תפסיקי תפקיד של מרגל להגיד עובדות. להציב מציאות. מה המציאות האמיתית? יש אנשים אחרים ומדינאים אחרים שיכולים להבין את זה בהרבה יותר עמוק מאשר שאתה רואה, בעיניים שלך הקטנות שאתה רואה. אמנם אתה מרגל, הגעת לנקודות, כן, אתה רק רואה מציאות, אתה לא יודע מה שהולך, מה מסתדר, וגם לא מגלים למה לרגל את כל מה שעניינים, מה שהולך במוח שלהם. כן? כן? בואו תראו. עכשיו, שימו לב. תראו מה קרה פה. הבעיה שלהם זה הפרשנות. שהתחילו לפרש. רבותיי, הפרשנות הזאת, קודעו לכם, אני אקדים לכם עוד משהו. שיהיה לנו יותר קל להבין לעומק, מן העומק, את הדברים הללו. בואו נגיד לכם. זה התחיל עם הדבר הראשון. הדבר הראשון, בואו נסתכל על הדבר הראשון. מה היה החטא של הדבר הראשון? בואו נראה. החטא של הדבר הראשון. החטא של הדבר הראשון היה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עץ הדעת הזה, אתה
لا لو خيل انت لو خيل عزت انت لو اخون تقول لي اخون بكل عزه كان اما نسيت لو خيل شيلا ربطاي شيلا نشرت איך הוא אדם הראשון יציר כפם של בורא עולם יציר כפם של בורא עולם אין בו יצר הרע אין בו יצר הרע אין בו יצר הרע איך עבר על מצוות הבורא איזה אומץ היה לו לעבור על מצוות הבורא ואלה אנחנו יש לנו יצר הרע בתוכו אין לו עובדה אדם ומסית אותנו בסדר זה שאלה אחת שאלה שנייה למה הקדוש ברוך הוא ברא את הנחש למה ברא הקדוש ברוך הוא את היצר הרע? למה? מה התפקיד שלו? יהיה לנו שכר, איך יהיה שכר? אבדום בסדר, אז מה התפקיד שלו? לפתות אותנו, להסיט אותנו לעבירות. אז למה כתוב לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ישחט אותו? למה? מצוקת העבירות. תגיד? מעבר ל... אה, מעבר. צריך לתת לו פרס. אתה יצר רע, תראה מה עשית לי, אני צוברי, תראה מה עשית ממנו, קציצות עשית ממנו. רק בשביל זה צריך לקבל פרס נובל, אה? ואנחנו אומרים לו, לא, נשחט אותו. למה נשחט אותו? עשה את תפקידו בנאמנות. הכל בסדר, למה זה? אלא מה הבעיה? מה הבעיה הייתה של היצר הרע? היה של היצר הרע? הפרשנות. הפרשנות. עשה מעבר למה שהוא מצווה. הוא צבע את העבירה, אה? כמצווה. וייתם כאלוהים יודעים טוב ורע. שמעים, אתם תוכלו, זה פרשנות. כשמתחילים לפרשן, אה? שמה, השעת אותו. אתה היה תפקידך, מה תפקידך היה? אה? להגיד, תגיד, זה עבירה, לפתות אותו שיעשה עבירה. אבל לבוא, לצבוע את העבירה כמצווה, זה אתה לא יכול לעשות את הדבר הזה. אם עשית את הדבר הזה, הרי חרקת מהתפקיד שלך שאתה עשית. אותו דבר גם כן אדם הראשון. אדם הראשון היה בא, חשב, אמר, זה חוכמה? זה חוכמה שיצר בחוץ, אני עומד מולי, איך יתקדש? תראו לכם שהאדם הראשון לפני החטא, תקשיבו טוב, אדם הראשון לפני החטא, הוא היה כמו שמש והירח וכל צבע השמיים יוצאים כתיקונם השמש בחיים לא חושבת אולי מחר בבוקר אני קצת תקום מאוחר פעם חשבתם ראיתם שמש שחושבת אולי תקום קצת מאוחר אולי תאחר קצת לשיעור לא, אין דבר בזמנים בחלקי שניות היא הזריחה בעוד 100 שנה, לפני 2,000 שנה, בדיוק יש תוכנית מתוארת, מדויקת, כחלקיקי שניות. מתי יהיה צאת הכוכבים, מתי יהיה זריחת השמש, מתי יהיה ירח לבן, הכל מסודר. ככה היה האדם הראשון בעבודתו התברך, כמו השמש והירח. ככה. אמר אדם הראשון, אין קדוש השם מספיק. זה לא חוכמה גדולה. שאני אשמר כמו שאני לא חוכמה גדולה. אני צריך להכניס את היצר רע אליי בפנים, ואז כשהוא בפנים אני אתגבר עליו, ואז יהיה קדוש השם גדול. ניצחתי אותו. הפרשנות הזאת הפילה אותו, וזה חטא אדם הראשון. מוריי ורבותיי, מה שאמרתי לכם עכשיו, זה הטעות של המרגלים. איך זה קרה? באיזה סיטואציה זה קרה? בואו נלמד. מאיפה זה התחיל? מאיפה זה התחיל? רש"י אומר שלח לך. מה זה שלח לך? לדעתך. אני לא מצווה אותך. אם תרצה, תשלח. למה? לפי שבאו בני ישראל ואמרו, נשלחה אנשים לפנינו. ואז משה נמלך בשכינה, אמר הקדוש ברוך הוא, הלו, אני אמרתי לכם שהיא טובה. אתם חושבים משהו אחר?
חייכם שאני נותן לכם מקום לטעות. זה בספר דברים, נכון? אה? חייכם שאני נותן לכם מקום לטעות. למה? לא מגיע לכם. אלה לא ירשו אותה. לא מאמינים בי? לא יעלו. כאילו מה? הולכים לגדים? לא תקבלו. כדי לא להיכשל בענקת פרשנות שגויה, תקשיבו טוב, כדי לא להיכשל בפרשנות שגויה, נדרש המתבונן לקיים שני תנאים יסודיים, יסודיים, כדי שלא לפרש פרשנות שגויה. א', צריך להיות ניקיון הדעת, אני אסביר כל מילה. א', ניקיון הדעת, בחוסן האמונה. נסביר כל דבר. ניקיון הדעת, שתהה דעתו נקייה וזקה מכל סיג של מניעים זרים ונסתרים. יש לפעמים מניעים שדוחפים את האדם, הם כל כך נסתרים ש... משפיעים על דעתו שתהיה פרשנות שגויה, הוא אפילו לא מרגיש שמי דחף אותו לפרשנות הזאת זה המניעים האישיים שלו. הוא לא יודע את זה. יש מניעים. דבר שני, מה זה חוסן אמונה? חייב להיות לו אמונה בבורא יתברך, אמונת אומן יציבה וחזקה, שרירה וקיימת, שבכוחה של תכונה זו להציל אותו מהטעויות של החושים ומעריצות השכל. איי איי איי, לא לסמוך על השכל בכלל. די, שתי הטעויות האלה היה המצע בשביל להיכשל של כישלון של המרגלים. איך? בואו נבדוק ביחד רבותיי. תקשיבו אותו. כמו שאמרתי לכם, איך קרה שהאדם הראשון נבל בחטא? כן? מי גרם לו? אמרנו, הנחש, צייר, הוא פרשן, הכל. רבותיי, אותו דבר גם כן קרה וגם כן למרגלים. כמו שהקדמתי לכם, מדובר כאן באנשים מיוחדים. כמו שהקדמנו בתחילת השיעור שהם צדיקים וחשובים. כמי שמעיד עליהם הכתוב, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. כן. כמו שאמר ראשי, כל מקום שכתוב אנשים זה דברים הכי מיוחדים. איש אחד, איש אחד למטה אבותם תשלחו כל נשיא בהם. ברור שהנשיא מכל שבט היה האדם הכי חשוב, הכי צדיק מכל גדול הדורות. איך נפלו? מוריי ורבותיי, ישנם שתי תשובות והכל יבוא על פתרון. דבר מפליא, תשמע טוב. זה שתי תשובות שהן סותרות אחת את השני, אבל הן משלימות אחת את השני. סותרות? איך? הזוהר הקדוש, אה, לא, מי שעבר יוחד, יגיד לנו את כל הסרטות האלה. הזוהר הקדוש אומר, שהמרגלים דברו סרה על הארץ, כיוון שידעו שרק במדבר הם יישארו בנשיאותם. אבל כאשר ייכנסו לארץ, הנה ארץ ישראל, הם יאבדו את נשיאותם. מניעים. ניקיון הדעת. היי. זה לא היה, זה לא היה גלוי, זה היה מניע, זה סיבה אחת. צד שני אומרים הספרים הקדושים, מה פתאום, מה פתאום? כל טעותם של המרגלים, אני מקריא לכם, אני מקריא לכם, כל טעותם של המרגלים הייתה שלא רצו להיכנס לארץ, חס ושלום, הם לא רצו להפסיד את אכילת המן. לחם אבירים אחד איש! אנחנו נפסיד את אכילת המן! ללך נאכל
قال حتيم صعوريم نفسيت لحم شمال أخي أشارت نسوني ممنو دعمرو حشبو שאפשר לעבוד את השם רק במדבר. למה? כי במדבר לא עסקו בעינוני העולם הזה בכלל. אבל בארץ ישראל, הם צריכו לעבוד. במע"מ, צריכו לעבוד במס הכנסה. ביטוח לאומי. ביטוח לאומי. כל אחד איפה שהוא נמצא, כן? כן. אמרו, אל תצטרך אחר כך, צריכו לעסוק בעינוני העולם הזה בסדור קרנים. אם כן, מה הייתה כוונתם? רק לשמר את נשיאותם? מה פתאום? כוונתם הייתה לשם שמיים! שלא, אתה הייתה לשם שמיים! אז איך נפלו ברשת? איך קרה? בואו נחבר את דברי הזוהר הקדוש, ועם דברי המקובלים. בואו נראה את זה. איי, המרגלים נפלו ברשת של היצר הרע מתחוקם. איי, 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 אשר יצייר את העבירה למצווה. איך צייר את העבירה? איך אפשר לוותר על לחם, על מים מן השמיים? איך אפשר? אבל מי הניע אותו להגיע למסקנה הזאת? לאבד את הנשיאות. לאבד את הנשיאות, כשמדברים שמה, הכבוד הזה, שמה שקרה מדגדג להם, הנשיאות, הם יגידו, אנחנו רוצים להישאר בראש הממשלה, רוצים להגיד ככה, לא! אני, מה יש לי אני מזה? אני רק לשם שמיים! מה יש לי? רק בשביל רק לשם שמיים! אבל דעו לכם, בתוך תוכם צריך להיות נקיי הדעת! כל פנייה, כל נגיעה, דקה של כבוד, שלא יאבדו את נשיאותם, הגיעו למצב כזה שהם מדברים בתוך יראת שמיים טהורה. וזה המניע כאילו המשך. אולי, שזה, איך נלמד תורה? מה יהיה? אבל מי ידחף אותם לכל זה, שיצבע להם? זה הכיסוי. איי, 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 זה הכיסוי שלהם, איי, רבה, איי. איי, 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 אתם שומעים בדיוק מה קרה? לכן, זה רמז להם משה. הוא רואה אותם! רואה אותם איך נופלים! אמר להם, עלו זה בנגב. כל הרוצה להחכים, ידרים, כן? לא, הלו, רק על ידי עסק התורה ניתן להתגבר על יצר המנבחים והמניעים. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת המילים. אם תתעסקו בתורה, אין אתם מסרים בידו. אז אם כן, אם כל הסיבה שלכם הייתה רק במדבר, לא. אם אתם תהיו גם בארץ ישראל, ואפילו תתעסקו עם החיטים, והשעורים תתעסקו, כן? אבל אם אתם תשבו תלמדו תורה, תגיעו לשיעורי תורה, אתם לא תבלו ברשת. אתם לא תבלו ברשת. עלו זה בנגב. ככה אומר להם. אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, ויקרא משה ליהושע בן נון יהושע. אומר רש"י, התפלל עליו, יא יהושעך מעצת המרגלים. כולם התפלאו על זה, כולם, אתם מכירים את השאלה, היא תפוצה, היא תקועה, באה מפורסמת. למה זכה רק הוא? למה התפלל? למה לא התפלל גם כן על כל השאר השבטים? למה דווקא הוא? רצה שמשה ימשיך להיות נכנס לארץ ימות. אי, תקשיבו טוב, חידוש לאריזל. האריזל הקדוש. אומר האריזל, תקשיבו טוב. אשרי מי שיבין את הכל. כתוב, בשעה שנשלחו המרגלים לתור את הארץ, נתעברו נשמות של 12 שבטים במרגלים כדי לסייע להם להתגבר על הניסיון הקשה שהיה להם כאשר תרו את הארץ. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. שאלו את בורא עולם, נשלחה אנשים,
אמר אני לא מציע. אבל הכדור רחוק בחנו. יהיה להם ניסיון קשה, ניסיון מאוד קשה. הקדוש ברוך הוא מוחן ליבות וכליות. הוא יודע מה המניעים של כל אחד ואחד, מה דוחף אותה למה. אבותיי, להצטמרר. לבל יחשוב אדם לאחר 120 שנה, כל פעולה שהוא עשה, אני עשיתי, כאן אנחנו יכולים לעשות הצגות. כן, יכולים לעשות הצגות, אני צובר את אירות, הוא מדבר ככה, הוא מדבר ככה, כן, יכול לעשות הצגות גדולות. אבל לעתיד לבוא לאחר 120, מה המניע שאלי צוברי עומד פה מדבר? פחד פחדים. אם זה לא לשם שמיים, הכל זורקים אותו לפח. אם זה היה טיפת של כבוד, הכל לפח. מה לנו גדול יותר מאשר הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, נסע לחוץ לארץ, עשו לו כבוד מלאכים שם. כבוד מלאכים. איך קיבלו אותו שם? הגיע לפה, בוכה, ילד קטן בוכה. רבי, למה אתה בוכה? למה? כל הכבוד שכעסו לי, מה יישאר לי לעולם האמת? הרב צ'ולק, מספר על הרב שח, מספר. פגש את... הוא תופס אותו פעם, הוא נהנה, הרב שח נעצק אותו ממש ככה לפני סוף ימיו. אמר, מה קרה רבי, מה קרה? למה אתה נהנה? אמר, למה אני נהנה? אני מרגיש שאני עומד, להיפטר מן העולם. במה אני אבוא לעולם האמת? במה? הוא אומר לו, מה זה במה? כל הספרים שחיברת? כל אלפי התלמידים שעמדת, ואתה אומר על זה? כן. כבר קיבלתי לזה כבוד. וואי. רחם השם. הכל הולך לטמיון. כמה בן אדם צריך להיות זהיר בקטע הזה? עכשיו, תראו לכם, יא יושיעך מעצת המרגלים. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. הוא רחום וחנון, נותן לנו מקום איך להציל אותנו, כי לא אחפוץ במות המת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אני אקדים לכם, על פי הקבלה, יש הבדל בין גלגול נשמות לבין עיבור נשמות. גלגול, כשעוזרת נשמה בגלגול, לא שאני מבין בזה, אתם יודעים שאני לא מבין בזה כלום, רק אני רק מסביר את מה שכתוב, כן? גלגול נשמה זה כשנוצר אדם, כשנולד, עם גלגול נשמה, נשמתו מגולגלת, היא נוסעת איתו מתחילת לידתו עד יום מותו. עיבור נשמה לעומת זאת, כשנשמה מתעברת בנשמות של בן אדם, היא באה אליו באמצע החיים. באמצע החיים מתעברת אליו. למה? אולי הבן אדם הזה כרגע זקוק לאיזה עזרה. צריך סיוע מן השמיים. הקדוש ברוך הוא מאפשר לנשמה אחרת יותר גדולה, יותר קדושה, להתעבר בנשמתו, להיות איתו ביחד, לעזור לו לצלוח את הבעיה שלו כדי להביא אותו למקום מפתחים. זה מה קרה רבותיי עם המרגלים. הקדוש ברוך הוא חס עליהם, ידע שאמר אני אעזור להם. נכון עשו טעויות, עשו לא לפי מעדי, אני רוצה לעשות להם. עשו לעזור להם, וכך כותב האריזה מזה ראשונו הטהור. כי הנה באותו יתברך שהיו מרגלים אלה עתידים לחטוא. ומשה רבנו עליו השלום היה ברצונו לשולחם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בחר הקדוש ברוך הוא את הרע במעוטו לתקן קצת. ולכן גזר יתברך שמו שהנשמות של השבטים, תקשיבו טוב, ראשי בני ישראל המה, השבטים האמיתיים, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, ראובן, שמעון, כן? אלה השבטים, ראשי בני ישראל המה,
הנשמות האלה יתעברו בנשמות של אלה המרגלים לבוא לעזור להם כדי שיעזרו קצת ולא יחתקו לגמרי. שלח להם מן השמיים עזרה. ועם כל זאת אומר האריזל, לא הועיל. זה לא הועיל. למה? וילכו ויבוא, וילכו ויבוא אל משה. מה זה וילכו ויבוא אל משה? מקיש ביאה להליכה. מה ביאה בעצה רעה? אף הליכה הייתה בעצה רעה. מה פירוש? כולם אנשים ראשי בני ישראל הם מה? הם עצמם השבטים, הם עצמם השבטים. שנקראים ראשי בני ישראל הם מה? עכשיו, מאחר ושבט לוי לא היה לו חלק בנחלה, לא היה לו חלק בנחלה, נכון? אז הוא לא צריך לשלוח נשיא. אז מה יהושע? יהושע הוא היה המרגל של שבט אפרים, 13, נכון? אז הוא היה המרגל של שבט אפרים. בלי עיבור, אין לו עיבור. אמר משה רבנו, אין לו עזרה. אין, כולם יש להם נשמות מעוברות, שבאו לעזור מן השמיים. אבל זה המסכן הזה, אין לו. מה עושים? לכן פחד משה על הפן יחתה. ויקרא משה ליהושע, בוא אליי נשמה, יא יושיעך מעצת המרגלים, אני חייב לתת לך. אומר אריזל, לכן, היות והשבטים נכנסו בסוד העיבור למרגלים כדי לסייע להם, להתגבר שלא לדבר שרה על ארץ ישראל. ומכיוון שהמרגלים לקחו עצה רעה בעצמם, להוציא דיבה על הארץ, איפה רואים את הכיוונים שהם הולכו? נשים לדחוב אותם ולא הולך? עזבו אותם, הנשמות האלה, וחזרו לכל מחצבתם. ריבונו של עולם, אנחנו נשים לעזור לבני אדם, לא הולך. עכשיו, בוא תראה איפה זה עומד, זה בפסוק לא ברא אריזל. וישובו ומתו לארץ מקץ 40 יום, וילכו ויבואו. מי אלה וילכו? הנשמות, הלכו להם, אלה הם עובה, שבאו להתעבר, הלכו, מי אלה ויבואו? המרגלים, זה מה שכתוב ככה. היו צריכים לכתוב, ויבואו אל משה, בלי וילכו, לא. אומר האריזל, הוילכו, מתחברת לנשמות, ויבואו, זה המרגלים. עכשיו, רבותיי, תראה, זה מיליון דולר, כן? עכשיו, מתברר לי, קושיה עצומה שכבר מספר בראשית עוד לא פתרנו אותה. מספר בראשית עוד לא פתרנו אותה. איך, עם כל הסיבות, איך יוסף הצדיק, צדיק, לא קוראים סתם לצדיק כל אחד צדיק, אני יוסף קוראים לו יוסף הצדיק, לא אמרו על ראובן הצדיק, קוראים לו יוסף הצדיק, כן? מעלין עלילה שפלה שעל האחים שלו מרגלים אתם. איך? כתוב החושד מקשרים, לוקה בגופו. איך עשית את הדבר הזה? אומר האריזה, לא! הוא אומר להם, מרגלים אתם התעברתם עם המרגלים, נשמעתם, אני רואה, ואני צופה שהנשמות שלכם מתעברות עם המרגלים! הם מתרגלים! מרגלים אתם, אני רואה שאתם מרגלים! מה אמרו? לא עבדיך מרגלים, עבדיך לא היו מרגלים. כשראינו שהם הולכים בדרך הנכונה, עזבנו אותם. זה הייתה מתחרר גם לראות את הדרך. תמשיך. עזבנו אותם, לא היינו אותם בסוף. ראינו? זה. עכשיו ניתן לנו פתרון. ניתן עכשיו פתרון. לא היו עבדיך מרגלים. כוונתם הייתה. כיוון שהמרגלים היו בעצה רעה, לא הוציא דבר לארץ. מיד הם הסתרקו להם, כמו שהסברתי לכם לבנכם, ואז נשאר לו מרגלים לבד, לא היו עבדיך מרגלים. עכשיו הכל. מוריי ורבותיי, אם ככה כל זה היה, רק אתה רוצה לעזור להם. והם דחפו אותם. ובכל זאת, מה דחף אותם? איך הגיעו למצב הזה? רבותיי, זה הפרשנות. זה המניעים. כשיש מניע שלילי,
יכול לצייר לך את זה, הכל. חומרים מדברים על הפוליטיקאים, אה? הוא מצייר את זה, מה יש איך לטובתו, הוא היה משהו בטובה שלו, הוא יצייר בדיוק כל העם ככה זה. אבל רבותיי, הכל טוב ויפה. יש לנו שאלה אחת שעדיין לא פתורה. עדיין לא פתורה. מה השאלה? אני אגיד לכם, שאלה אחת לא פתורה. נראה מעניין מה אתם תגידו על זה. לכל מוצר כשמוכרים, יש קליינטים, לא? יש קליינטים. אני מבין את המרגלים שהיה להם מניעים אישיים. יעבדו את הנשיאות. אני מבין, יש הרבה שרי ממשלה שמוכרים לנו כל מיני לוקשים, כן? זה בשביל לשמור על הכיסאות שלהם. זה אנחנו מבינים. זה יותר קל לנו להבין, נכון? אבל השאלת השאלות, איך העם קונה? איך העם קונה? איך זה קורה? באו השני הנשיאים האלה המרגלים, מוכרים לוקשים, פרשנות שהיא נובעת ממניע אישי, והם מוצאים הרבה קליונטים. והטיסה, כל העדה, כולם יושבים בוכים. כלומר, היה להם למי לדבר. יש קליין. והשאלה שלי אליכם, רבותיי, תפתרו לי את השאלה הזו. איך זה כהם? אין להם שום מניע. איך הגיעו למצב שהגיעו? דבר ציווה לאלף דולר. איך זה קרה שהם הגיעו? שעצומה! זה עלון את הפתרון. מה אתם אומרים? אני ממליץ, תשמעו את הרב אהרון לוי, השם ישמור אותו. כן? איך הוא מסביר? איך הוא מסביר את הקטע הזה? זה שאלה חשובה ויסודית. הוא אומר ככה, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. פירוש הדבר. איך, מתי והשיב לב אבות על בנים? אם יהיה לב האבות על הבנים, אז לב הבנים על אבותם. פירוש הדבר. אם נראה שהמון העם, אומר הרבה, אתה נגיד, הרבה מן העם שונאים בני תורה, מדברים שרה נגד בני תורה. מה עשינו להם? מה עשינו להם שככה הם יוצאים עלינו? למה לגזור אותנו בכל דבר? למה להפלות? תיקח ילד ערבי, הוא כבר יותר טוב מילד יהודי. תגיד אליו בתקציבים סוחטים מיליארדים, זה אפליה מתקנת. אצל הדחרדים לא סחטנות. מתי סחטנות כל הזמן מדברים? איפה נעלמו כל האנשים? איפה כל התקשורת? איפה זה קרה? למה? למה זה קורה? מה? המון דוגמאות. למה שופטים? שופטים! באיזה אמות מידה, פעם ככה עושים, פעם איזה ככה. אין זמן לבזבז את הזמן עליהם גם כן. מה קרה? אומר הפסוק, והשיב לב אבות על בנים, אז לב בנים על אבותם. כמה עם הפנים אל הפנים, כך לב האדם אל לב האדם. תראו לכם, אם האבות, אם אנחנו הבני תורה, ואנחנו בני תורה, נאהב, כן, נתחיל לאהוב את האחים שלנו, אפילו ששרו מן הדרך, נאהב אותם ורחם עליהם, לא נפרשן אותם כמו שאנחנו מפרשים אותם, אז להשיב לבנים על אבותם.
ויחזיר לנו, והם יחזיר לנו מידה באותו מידה. כמיים הפנים לאדם כאלה ולאדם. הבעיה היא מתחילה מאיתנו, שאנחנו נלם, מטילים מהם גם, אז אנחנו מקבלים את אותו בדיוק, כן, אנחנו מקבלים בדיוק את אותו יחס מה שאנחנו בדיוק. אסור לנו להתעלם מזה. זה מה שקרה אצל הערב רב, בטיסה כל העדה. תראו לכם, הם לא היו מדברים, רבותיי, אותם מרגלים, לא היו מדברים אם לא היה להם קר למי לדבר. אם לא הייתה להם אוזן קשבת. בגלל שהייתה להם אוזן קשבת, היה להם עמי לדבר. עכשיו, הכל מסתדר כמו שצריך. כמה שידנו מסקת הייתה קצת, אמנם עוד לא גמרנו. יש עוד ראיה אחת, עוד ראיה אחת. סתם רק בשביל רק תסתכלו את זה. כי אני לא אגיד לכם עכשיו, גם אני כבר, אני גם התעייפתי, כן? כל מה שאמרתי לכם עכשיו, שהיו צריכים לתת, חושבים, כמו שקרה אצל ראו אלה ולא לקחו מוסר, אצל מרים, גם המרגלים כשהגיעו, כתוב ויבואו עד נחל אשכול, ויחרטו משם זמורה ואשכול ענבים אחד, ויסעוהו במות בשניים, ומן הרמיונים ומן התאנים. הפירוש, משמע רבותיי, מה זה משמע? כתוב ויגיעו למקום שנקרא נחל אשכול. וזה למקום נחל אשכול. למה נקרא נחל אשכול? על עדות אשכול אשר קרתו שם בני ישראל. אבל עוד לא היה! עוד לא היה! קראו למקום אשכול. קראו לאשכול על עודות, אבל זה עוד לא היה? היה אשכול, אשכול החבר שלו. אבל בדיוק, אבל בגלל זה, אני נותן לכם את שיעורי בית, רבי חלילה.